המשקלים שלו גבוהה. והפוך, וייס ורסיה, אנחנו יכולים לראות ילד רזה אולי, או אדם רזה עם אחוז שומן גבוה, ואנחנו יכולים לראות את זה על פי המסה השרירית, על פי מבנה הגוף, על פי הבטן, ואזורים אחרים שיש להם אחוז שומן גבוה. אבל אנחנו מתייחסים, כאשר אנחנו מדברים על ספורטאים, על אחוז שומן. זה הרבה יותר חכם, הרבה יותר מקצועי, ולזה אני אכוון כאשר נדבר על משקל נכון וביצועים גופניים. אבל בואו נתחיל בדבר הבסיסי, ואולי שקשור לאורח החיים שלנו, וכל מה שאני נותן לכם זה גם כלים לבני ביתכם, בלי שום קשר רק לצד הספורטיבי. בואו נתחיל בבריאות בראש ובראשונה. נדבר על הארוחות השונות, נדבר על מרכיבי התזונה, ולאחר מכן נדבר על אכילה ומאמץ גופני. נתחיל בארוחת בוקר ונתחיל בעקרונות הבסיסיים של ארוחת בוקר. לארוחת בוקר יש חשיבות בכל מיני היבטים. אני אתחיל לספר לכם סיפור יפה מאוד על מחקר שנעשה בקרב שתי קבוצות של תלמידים. קבוצה אחת של תלמידים שנתנו לה משקה ממותק ללא סוכר עם ממתיק מלאכותי בפנים, וקבוצה אחרת שנתנו להם משקה ממותק עם סוכר עם פחמימה בפנים. באחד יש קלוריות ובשני אין קלוריות. נתנו להם לשתות את המשקה הזה ובדקו את יכולת הקליטה שלהם של חומר, יכולת ההבנה של חומר מסוים, ולאחר מכן את היכולת לתרגם את החומר שנלמד בכיתה לכתיבה למבחן. וגילו משהו שחוזר על עצמו אצל כל בני האדם, בעיקר אצל תלמידים שלומדים בבוקרו של יום. גילו שרמה מסוימת של סוכר בגוף, בדם ובמוח מעודדת פעילות חשמלית גבוהה יותר במוח וקליטת חומר בצורה טובה יותר ויעילה יותר מאשר אלו שלא צרכו למעשה דגנים או רמות סוכר מסוימות בגופם היו נמוכות. במילים אחרות, אם יש משהו שכבר אנחנו יכולים להבין, זה בתחילת היום מה חשיבותה של ארוחת בוקר בהיבט של לקלוט חומר, להבין אותו ולגרום לפעילות חשמלית גבוהה יותר במוח. זה דבר שהוא בסיסי. כלומר, לא ייתכן מצב, ותכף נראה איך זה מקיש על הפעילות הגופנית של התלמידים ושל הספורטאים. אבל בואו נתחיל בבסיס. לא ייתכן מצב שאדם קם בבוקרו של יום, מסתכל, יש לו זמן, אין לו זמן, ושוקל או חוכך בדעתו אם לאכול את ארוחת הבוקר או לא לאכול את ארוחת הבוקר. זה דבר שהוא מבחינתנו, מבחינת סימן קריאה, אין דיון, ויש דברים בחיים שהם בבחינת אין ברירה, לא אולי נראה, אין ברירה. ארוחת בוקר זה אין ברירה, זה דבר שצריכים לעשות. אם אוהבים את זה, זה טוב, ואם לא אוהבים, זה לא רלוונטי. זה דבר שעושים בדיוק כמו הרבה דברים אחרים שאתם מכירים, שאתם אומרים לילדים או שאנחנו אומרים לעצמנו בתור ספורטאים, אין ברירה, אתה צריך לבצע את זה. אז ארוחת בוקר יכולה להיות ארוחה של 5 דקות וארוחה של 10 דקות ורבע שעה. אבל לא יהיה מצב שאנחנו נוותר לעצמנו, ואני מאחר לבית הספר, אז על מה אני אוותר? ללא לתנאל אני צריך, אני לא אוותר, על זה אני לא אוותר, אבל ארוחת בוקר אני אוותר. לא, זה לא יהיה. ארוחת בוקר צריך לתת לה את הכבוד שלה, ואני אתן לכם סיבות נוספות. סיבה נוספת אחרת, מתברר שאנשים שלא אוכלים ארוחת בוקר נוטים לאכול יותר בצהריים. איפה הבעיה? הבעיה שכאשר אוכלים ארוחת צהריים, אוכלים מאותו מזון יותר. במילים אחרות, אם אתה רעב יותר, אתה לא תאכל עכשיו מגוון של דברים בצהריים, אתה פשוט תאכל יותר פסטה ועוד פסטה ועוד פסטה ועוד אורז ועוד אורז ועוד שניצל. מרכיבי המזון שאנחנו מקבלים לגופנו הם בכמות קטנה יותר, כיוון שאנחנו דילגנו על מרכיבי מזון שאנחנו יכולים לקבל בבוקר. וזה דבר שהוא בעל חשיבות לבריאות שלנו. אם אנחנו אוכלים מאותו סוג מזון יותר, אנחנו בחסר תזונתי מסוים. אלה נקראים חסרים תת-קליניים. חסרים, הכוונה שיש לנו חוסר מסוים במשהו מסוים, אבל זה לא בא לידי ביטוי בבדיקות דם. אנחנו לא רואים את זה. אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. היכולת של כולנו עכשיו לקבץ את השריר, להחזיק כך, לבצע פעילות כזו, תלויה בין היתר, או אפילו לרוץ על המגרש, לקפוץ ולהתאושש מהר, תלויה בין היתר במינרל. אחד המינרלים היותר מוכרים לכולנו, מגנזיום. מינרל בשם מגנזיום, אנחנו לא יכולים לקבל אותו, אלא אם כן אנחנו אוכלים סוג מסוים של מזון. אנשים שאוכלים ארוחת בוקר, ותכף אני אדבר על מה אוכלים, אנשים שאוכלים ארוחת בוקר, מן הסתם, צריכת המגנזיום שלהם היא גבוהה יותר, צריכת הסיבים התזונתיים על כל המשתמע מכך היא גבוהה יותר, וצריכת הסידן שלהם היא גבוהה יותר.
אלה 3 מרכיבי מזון שאנחנו צריכים לקבל, ואם אנחנו נדלג על הארוחה הזו אנחנו לא נוכל לקבל את זה במשך היום, לא נוכל לעשות קאצ'אפ כדי להשיג את המרכיבים האלו, ולכן אנחנו מדברים על חשיבות ארוחת בוקר בהיבט הזה. ואתן לכם משהו חדש רק מ-2013, מחקר שפורסם לאחרונה שעוסק בנושא אכילת בוקר, ארוחת בוקר, וכמות האנרגיה שהנער מוציא בהפסקה בבית הספר. מתברר שיש קשר הדוק בין רמת האנרגיה שהוא חש, ופועל יוצא מכך מתרוצץ בהפסקות, ואתם יכולים הילדים להתרוצץ בהפסקות יותר, אם רק תבצעו דבר כזה. אם יש לי בארוחת בוקר אנרגיה מסוימת שאנחנו מכניסים לגוף שלנו, אלה שדילגו על ארוחת בוקר פחות נטו להתרוצץ בהפסקה, אף על פי שהם פעילים היו, פחות ביחס לחבריהם שאכלו ארוחת בוקר. אז זה דבר קטן, אבל זה דבר בעל משמעות, כי אנחנו מדברים על רצון וצורך בפעילות גופנית, לאו דווקא באימון עצמו, אלא גם במשך היום, כאורח חיים בריא בכלל. אז זו סיבה נוספת לארוחת בוקר ולחשיבותה, ומכאן אולי רק נעבור לכמה דברים שרלוונטיים לארוחת בוקר. בואו נתחיל איתכם במשהו שהוא מאוד מאוד בסיסי, וכולכם מכירים את זה. אנחנו מדברים ראשית על דגנים. עכשיו תבינו, אני אקח את כל ארוחות הבוקר הנורמטיביות במדינת ישראל, לא מדבר על העולם כי זה עניין של תרבות, ובתרבות מסוימת אפשר לאכול בארוחת בוקר בשר או לא משנה מה, נקניקיות. בישראל אנחנו אוכלים ארוחת בוקר עם דגנים. עכשיו דגנים זה יכול להיות לחם, זה יכול להיות דגני בוקר, כאילו יש דגני ערב, אבל נשאיר את זה עם דגני בוקר. דגני בוקר זה יכול להיות פריחיות, זה יכול להיות פתית או משהו כזה, זה יכול להיות כל קוואקר, שיבולת שועל, או גרנולה, או מוזלי, דברים כאלו, או כל הדגנים שאנחנו מכירים. אם יש משהו אחד שאנחנו צריכים לזכור בדגנים האלו ובחשיבות שלהם, הם צריכים להיות דגנים או לחם או כל סוגי הדגנים מלאים. עכשיו, כשאני מדבר על דגן, אני מדבר על חיטה, שעורה, שיבולת שועל, על קוואקר כמובן שזה שיבולת שועל, אנחנו מדברים על אורז, אנחנו יכולים גם לדבר על תירס, אנחנו מדברים על הדגנים האלו. הם צריכים להיות דגנים מלאים. ואם יש משהו אחד שחשוב לנו כספורטאים לשים אליו לב, לאנשים שעוסקים בפעילות גופנית, למטרות השגת אנרגיה ולמטרות בריאות, זה לשים לב שהדגנים הם דגנים מלאים. שאתם רואים לחם, שהלחם יהיה לחם מלא. שאנחנו רואים לצורך העניין דגנים אחרים של חברות כאלו ואחרות, שימו לב שכתוב שם דגנים מלאים, לא כולם דגנים מלאים. עכשיו יכול להיות תוספת של קצת פה וקצת שם, אבל תחפשו את המשפט המאוד בסיסי דגנים מלאים, כי דגנים מלאים יש בתוכם מרכיבים שאנחנו לא יכולים להשיג במקומות אחרים. ואם אני אקח עכשיו פרוסת לחם ואני אראה לכם פרוסת לחם מלאה לעומת פרוסת לחם רגילה, או לחמניה מחיטה מלאה לעומת לחמניה רגילה, ואני אקח את כל הוויטמינים והמינרלים ואני אראה לכם השוואה ביניהם, אתם תתקשו להאמין מהו ההבדל בכל הוויטמינים והמינרלים שקיימים בלחם המלא לעומת הלחם הלבן, או בלחמניה הרגילה, המתוקה, הלבנה, הקמח הלבן, לעומת הלחמניה המלאה. זה בערך עניין של 20% ביחס ל100% של הדגנים המלאים. אז זה דבר שהוא בעל חשיבות מבחינתנו, ואני מתייחס לנערים פה עכשיו ולילדים, כמובן להורים גם. המחשבה שלכם צריכה להיות מול העיניים, אני רוצה להיות הטוב ביותר בתחום שלי, אני משקיע את הכל, אני ישן בצורה נכונה, ונדבר על שינה עוד מעט, אני אוכל בצורה נכונה, אני נותן לגוף שלי דלק שיתפקד בצורה האופטימלית, כי אני זה מה שאני אוכל, אני זה מה שאני אוכל, הכוונה אני מתפקד, רץ, משתולל, שומר על הבריאות שלי, קופץ טוב יותר וחזק יותר כפונקציה של המזון שלי. ולאחר מכן, וזה יותר למבוגרים שבינינו, לאחר מכן כל מה שאמרתי רלוונטי, מה שאני אוכל זה הבריאות שלי העתידית, לאחר מכן. אז אנחנו מדברים על דגנים מלאים, ועל זה לא צריך להיות בכלל דיון, זה טעם נרכש, אנחנו רוצים לאכול דגנים מלאים, גם אם בהתחלה זה קצת פחות טעים. אז צריך להתרגל, וזה נושא מורכב שאולי אני אשוחח עליו בסוף השיחה, איך מתחילים להתרגל ואיך הופכים את הדברים לקצת יותר טעימים בשלב הראשון. זה דבר אחד.
דבר שני שאנחנו צריכים לשים אליו לב, והוא אויב מבחינתנו, מבחינת השמנה, מבחינת מחלות פה וחניכיים ומבחינת דברים אחרים, זה סוכר. עכשיו תראו, צריכת הסוכר בעולם המערבי עלתה במאות אחוזים מ-1930-1940 שהחלו המחקרים הראשונים למה שקורה היום. צריכת הסוכר עלתה עשרות מונים. יותר מתוק, יותר סוכר, יותר אוכלים, יותר השמנה, יותר קלוריות ריקות. כשאני אומר קלוריות ריקות, פירושו של דבר, אנחנו מקבלים את הקלוריות בלי ויטמינים ובלי מינרלים. לילדים, אנחנו מכירים את זה, ולספורטאים אנחנו מכירים את זה כג'אנק פוד. אוכל עם קלוריות בלי ערכים תזונתיים, קרי אין בו ויטמינים ואין בו מינרלים, יש בו קלוריות. זה א', מעודד לאכול יותר, לכן השמנה. 2, אני לא מקבל את הוויטמינים והמינרלים. 3, אנחנו מדברים על מחלות נוספות שקשורות לסוכר. אני אפתיע אתכם ואני אומר לכם שאחד מהסוגי הסוכר שאנחנו מכירים הוא הפרוקטוז, הוא הסירופטירז, וכאן אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים לגלות סוכר בחטיף אנרגיה, וזה גם הזמן אולי לדון בחטיפי אנרגיה מסוג שכזה. לפני כן אני רק אומר עוד דבר אחד, ואז נעבור לאיפה מסתתר הסוכר הזה. אנחנו מחפשים בדגנים, וכתוב לכם על הברנפלקס ועל הפייבר 1, וכתוב לכם על הקורנפלקס, ללא תוספת סוכר. ללא תוספת סוכר, זה אומר לא לקחו סוכר כמו שאנחנו שמים בקפה ובתה, ושפכו על זה והפכו את זה למתוק יותר. אז זה אומר, זה לא כל אתם מכירים את זה בשמות שונים כאלו ואחרים, זה שוגי וצ'יריוס וכזה ואחר, שלקחו סוכר ושפכו על זה כדי שתאכלו יותר וזה יהיה יותר מתוק. זה הסוכר שאני מדבר עליו, והוא אויב. הוא אויב והוא בעייתי בכל רובד שהוא שתרצו. עכשיו, מלבד השלט הזה, או מלבד האמירה הזו, הכיתוב הזה, התווית, ללא תוספת סוכר, אני אראה לכם איך חטיף כזה יכול להכיל כמות גדולה מאוד של סוכר. חטיף כזה לדוגמה, אוקיי? שהוא נראה תמיד והוא נותן לנו אנרגיה. אז לפני שאני אסביר לכם איפה נמצא פה הסוכר, אני חייב לומר משהו על חטיף כזה. עד 2005 לא התייחסו לחטיפים האלה כאל חטיפים בעייתיים. ב-2005 החלו המחקרים לבדוק את הנושא של החטיפים האלו, כי מכניסים להם מרכיבים מסוימים ובדקו מה זה עושה, מה הם עושים. אז דבר ראשון, שימו לב שהחטיף הזה נקרא חטיף אנרגיה, ומה ניתן להבין פה? שהחטיף הזה נותן אנרגיה, וחטיף אחר, כל חטיף אחר, מקופלת בפסק זמן, הוא לא חטיף אנרגיה. אז בואו נעשה סדר בדברים. כל החטיפים הם חטיפי אנרגיה. כל החטיפים נותנים אנרגיה. כולם נותנים לנו קלוריות. זה לא חטיף אנרגיה, זה ממתק. אנחנו קוראים לו חטיף אנרגיה, כי נתנו לו את השם הזה כדי שאנשים יחשבו שזה חטיף שהוא בריא יותר מהחטיפים אחרים, חטיפי שוקולד או משהו כזה. אז לא. זה חטיף שהוא ממתק. יש לו אנרגיה בדיוק כמו לחטיף אחר שהוא משוקולד. אין הבדל מהותי ביניהם. יש הבדל קטן קצת. פה יש קקאו, פה יש שוקולד כזה, שוקולד אחר, אבל ברמה העקרונית אנחנו מדברים על ממתק. עכשיו, ממתק כזה מכיל מרכיבים שהם עשירים מאוד בסוכר כדי שהוא יהיה מתוק. בדיוק אותם מרכיבים שאתם רואים בדגנים שאנחנו אוכלים, בדגני הבוקר. ואז אנחנו רואים דבר כזה. דבש, אחד אנחנו רואים פה דבש, בכמות מסוימת. ודבש זה סוכר לכל דבר. לדבש אין שום ערך בריאותי בכל צורה שלא תהפכו, דבש טבעי או לא טבעי. המילה טבעי דרך אגב מהלכת קסמים על אנשים. המילה טבעי, אנחנו סבורים שטבעי זה דבר טוב, זה דבר בריא, אז טבעי זה לא בהכרח בריא. טבעי זה אומר שזה טבעי. חלב מהפרה כך הוא טבעי, צריך לפסטר אותו לפני. יש עוד חומרים טבעיים בעולם שהם לא בריאים. אז במקרה הזה אנחנו מדברים על דבש, זה אחד, שהוא סוכר בפני עצמו. 2,
אנחנו יכולים לראות משהו אחר שכתוב על חטיפים בשם מלטודקסטרין, זה סוכר, זה גלוקוז. אנחנו יכולים לראות טריק מאוד מאוד יפה, סוכר חום. סוכר חום זה כמו הסוכר הלבן, הוא פשוט לא עבר את התהליך של הזיקוק והניקוי עד הפיכתו לסוכר לבן. אין לו שום יתרון בריאותי, סוכר חום. זה פשוט עוד סוכר, אותה גברת בשינוי אדרת. סוכר מבחינתנו. דבש, מלטודקסטרין, מולסה, והדבר המרכזי שיש בכל הדברים האלו זה סירופ תירס. וזה אתם יכולים לראות לא פעם ולא פעמיים, מופיע לכם על כל חטיפי האנרגיה סירופ תירס. סירופ תירס זה הרבה סוכר, ולמי שרוצה לדעת גם מה, בעיקר פרוקטוז. פרוקטוז שגורם לבעיות וכבד שומני וכו' וכו'. לכן, אם אנחנו חותמים את החלק הזה של השיחה של ארוחת הבוקר, אנחנו מדברים על ארוחת בוקר, דגנים מלאים, 100% קמח מלא הלחם שיהיה כתוב עליו, ללא תוספת סוכר, וכך אנחנו מתחילים את הבוקר עם דגנים, כאשר דבר כזה הוא לא בגדר ארוחת בוקר והוא לא בגדר ארוחה בכלל, זה סתם בגדר ממתק, זה בסדר, נדבר על זה עוד מעט, אני מחזיר את זה, אבל זה לא הפואנטה שלנו. חוזרים לעניין ארוחת הבוקר, יש עוד דבר אחד שחשוב מאוד וקריטי מאוד להתפתחותנו כולנו, וזו צפיפות העצם שלנו. העצם של כולנו מגיעה לצפיפות המקסימלית, לחוזק המקסימלי, וילדים זה לכם בעיקר, לנערים, למעשה זה עד איפשהו בשלהי שנות ה-10 העצם מגיעה לצפיפות המקסימלית שלה, לאחר מכן עוד קצת בשנות ה-20. העצם מגיעה לצפיפות המקסימלי שלה, יש פה 3 דברים, או 2 דברים שהם בשליטתנו, כי יש גם גנטיקה. אחד, פעילות גופנית. מתברר שאנשים שמבצעים פעילות גופנית, נערים שמבצעים פעילות גופנית, ומשנת 2003, כאשר הוא עברה בכנסת בקריאה השנייה, וכבר מאז זה עבר בפעם השלישית, כן? כל נושא אימוני הכוח, מתברר שאנשים שפעילים גופנית ומרימים ומחזקים את השרירים שלהם עם משקולות, והיום בווינגייט אנחנו מכשירים את מדריכי הכושר לאמן גופני בחדר כושר קטינים מגיל 6 ואילך. צפיפות העצם שלהם והחוזק של העצם עלו משמעותית ביחס לחבריהם שלא ביצעו פעילות גופנית. אז פה יש לנו כבר דבר אחד שהוא היתרון של כולם פה. אנחנו מבצעים פעילות גופנית, הנערים מבצעים פעילות גופנית, וזה חשוב לצפיפות העצם. אבל יש דבר אחד נוסף. וכאן אנחנו רואים את הבעייתיות של צפיפות עצם. צפיפות עצם כפונקציה של תזונה. מה הכוונה כפונקציה של תזונה? העצם צריכה מינרלים מסוימים כדי להתחזק. איפה אנחנו רואים בעיות בצפיפות העצם? אצל מתעמלות קרקע שמתעמלות ומתעמלות, אבל שומרות על משקל נמוך. הן רזות מדי וקטנות מדי ולא אוכלות בצורה נכונה. אנחנו רואים בעיה בצפיפות העצם שלהם. זה אומר אנחנו צריכים מינרל אחד שקרוי סידן. עכשיו נשאלת שאלה, מאיפה אנחנו יכולים לקבל סידן? תראו, נושא החלב הוא נושא מורכב, אני לא אכנס עכשיו לנושא החלב על כל הדברים הבריאותיים שלו ובעיות אחרות אולי שיש, אבל אני אומר כך לגבי סידן.